שלום לכולם, היום אנחנו נראה איך מחליפים סמן עכבר. כמו שאתם רואים, לי יש אחד של ברצלונה. אתם יכולים לעשות איזה אחד שבא לכם. אז בואו נתחיל. קודם כל נכנסים לגוגל. לאחר מכן כותבים את מה שאני כותב. הנה ראיתם? כותבים קורסורס ועושים Enter. עכשיו נכנסים לקישור הראשון וזה האתר. עכשיו מה עושים בו? אתם יכולים לבחור מה שאתם רוצים. נגיד אתם יכולים ללכת לספורט וזה יפתח לכם אבל מודעה כזאת, זה סתם משהו תעשו X, ואז בספורט אתם יכולים לבחור איזה קטגוריה. נגיד אני בוחר פוטבול ויש לי פה סמלים וכל מיני דברים כאלה. יש עוד כל מיני דפים כאן ואתם יכולים לבחור מה שאתם רוצים. אז אתם בוחרים, נגיד אני בוחר ברצלונה, למרות שיש לי את זה כבר, אתם יכולים לבחור משהו אחר. ואז אתם עושים פה על ה-download, ואז הוא שומר לכם את זה בהורדות של התיקייה, הוא שומר לכם את זה בתוך זה. אחרי זה, מה שאתם עושים, אתם לוקחים את זה ומעבירים את זה ל-D, לאיפה שאתם רוצים ב-D, ואז אתם הולכים לדף שולחן העבודה, ועושים קליק ימני, אתם אישית, שני מצביעי עכבר, עיון, מחשב זה, דאונלוד, מחשב זה, D, יוזר, או מה שיש לכם, מסמכים, הורדות, והנה, יש לכם את זה פה. אתם לוחצים על זה פעמיים, עושים אחר, אישור, סוגרים ויש לכם סמן עכבר. ביי יוטיוב.